היי לכולם, שמי אקרמן יהודית, אני מנחת קבוצות הורים, מטפלת רגשית התנהגותית, מתמחה בהפרעות קשב. רגע לפני שהילדים שלכם חוזרים מבית הספר עם תעודות, טיפ קטן לי אליכם. לא כולם יהיו מאוד מאוד מרוצים ממה שהם קיבלו. חלק הם מאוד מאוד ישמחו וחלק פחות. גם אלה שישמחו וגם אלה שפחות, אתם יכולים לעשות לעצמכם תעודת הערכה ולהעניק להם את זה ביום האחרון. זה לא משנה אם זה ילדים בגן, ילדים מתבגרים, זה לא משנה מי. כל אחד שמח לקבל מההורים שלו איזושהי תעודה. אני הכינותי מראש תעודה לדוגמה, שבה כתבתי תעודת הערכה למי. ילד שלנו מוצלח, בעל אומץ להתגבר, להתמודד עם אתגרים, עברת שנה מעניינת, מאתגרת, ובאומץ רב התגברת על הקשיים. לא ויתרת. אתה יכול להיות גאה בך כי אנחנו גאים בך. וכתבתי על מה אנחנו גאים בו, על ההצלחות, על אומץ, על סקרנות וכו' וכו'. בעיקר בתעודת הערכה הזאת אתם רואים אותו. וכל מה שילד רוצה זה שיראו אותו, יראו את הדרך שהוא עשה לאורך השנה. הם הרבה מעבר לתעודה. ולא כל התלמידים מצליחים מבחינה לימודית, אבל הם ילדים נפלאים. ואת זה אתם תכתבו להם בתעודה. לאחר מכן תיקחו, תגלגלו את זה ותניקו לו את זה עם סרט אדום, יפה, חמוד או כחול, איזה צבע שתבחרו שמתאים לילד שלכם. אז אני שולחת אתכם בהצלחה רבה וניפגש בפעם הבאה. ביי.